כיף. תחשוב לי עכשיו היום אומרים לך להירדם שוב בשעה 10:30 בבוקר. למה את מדברת על בת 3? אבל עשית פתיח, עשית... כן, הנה. ג'ינגל בל, ג'ינגל בל, ג'ינגל אול דה ויי. אבל זה המוזיקה שיש. אבל לפני זה צריך לעשות ולוגמס יום 5, רוצה ביחד? לא, אני פחות טוב בזה. לא, בוא נעשה ביחד. Ready? 1, 2, 3, ולוגמס יום 5! רק אני עשיתי את זה לבד. עכשיו יש דן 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 עכשיו דן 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 אבל זה לא השיר הזה, זה נה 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 אה נכון, אבל לא יותר טוב. אה זה היה שנה שעבר. נכון, את צודקת. אנחנו עכשיו באוטו בדרך לאבן יהודה ובטוח עכשיו יהיו תגובות בסרטון. מה? היית ממש קרובה לבית. כן, זה לא בסדר אשלי, זה לא בסדר. אנחנו הולכים לקנות לליה שולחן, לא שולחן, כיסא. כיסא. עולה חדשה. כיסא גבוה לתינוק. כיסא ממש יפה, מיוחד. כי כאילו אני לא אוהבת את זה מפלסטיק שהם גם מכוערים וגם הם לא... הם כאילו רק לתקופה מסוימת, אז בחרנו כיסא שמתאים גם עד גיל 3, נכון? כן, עשינו עבודת דוקטורט. חיפשנו. ובסוף... האמת? אחרי שנים של מחקר... האמת? האמת? בחרנו את הכיסא. בוא נגיד את האמת. האמת. פשוט קיבלנו המלצה מגיסתנו. אבל... אני חופרת מטבעי. אבל אני חופרת מטבעי. עידן שאל אותי אם משהו לובש היום יפה, אם הוא חתיך היום. אז מה אנחנו אומרות? אתה לא שאלת את זה. אתה כן? אני לא. אתה כן? אני לא. עידן, אתה תמיד חתיך. מישהי רשמה על אחת התמונות שלי אתמול שאני בהיריון. מה קשור? קצת מעליב. נכון? אני ממש לא בהיריון. ההפך, אני מנסה להוריד את המשקל מההיריון. קודם. כן, זהו, אז אנחנו עכשיו בדרך, יש תנועה. We are on the way. אתמול בלילה, אני רק רוצה להגיד לשתי בנות שנסענו באוטו בלילה, ושתי בנות ראו אותנו והם עשו כזה אשלי, ואמרתי להם היי, ואמרתי לעידן עצור, ועידן לא שמע והוא המשיך לנסוע. אז אני רציתי לעצור בשביל להגיד לכם שלום, אבל עידן, זה הכל בגלל עידן, לא חשב לעצור, הוא פשוט כאילו באינסטינקט שלו המשיך לנסוע. אז היי, סליחה שלא יכלתי באמת לדבר איתכם. קנינו את הכיסא. וואו. ועכשיו אנחנו בדרך לאיקאה. אני מרגישה שבשנה האחרונה הייתי כל כך הרבה פעמים באיקאה. אבל אנחנו הולכים לקנות שטיח לחדר של ליה. כל היום אנחנו קונים בלה דברים. כן, זה יקר. זה יקר. נקנה לה שטיח ונקנה לה, באיקאה יש את הידיים האלה ששמים טיזר. ששמים על ה... יש את הידיים האלה ששמים על הפינות של השולחנות וכאלה. נכון. היא צודקת. מה היא אומרת? היא רעבה. כמוך? כן. יש לי משפחה ש... יש לי משפחה שכל היום רעבה. דבר ראשון מגיעים לאיקאה, חובה נקניקייה. זה דבר ראשון, אחר כך אפשר להמשיך עם הסיבוב. קנינו שטיח לליה! וליה פה חייכנית. ליה! היי, did you have fun at IKEA? קניתי מטריה של איקאה, אבל תכלס של מכבי תל אביב. וקנינו מלא מלא דברים שטויות לקשט טיפה את הבית. ועכשיו אנחנו בדרך לאוטו, ואנחנו לא יודעים עדיין מה נעשה מפה. מצאנו את עצמנו בקניון רמת אביב. מה ראית? יו, יש דונלד. נו, אז בוא תשב בעצמו סבר. באנו לקניון כי חבר ממש טוב שלי מלוס אנג'לס הגיע לארץ לבדיוק יומיים, אז באנו לפה לראות אותו כי הוא כאן עם המשפחה שלו ועידן רעב, אז הוא עצבני קצת.
ואני צריכה להחליף לליה חיתול, אז האמת שזה טוב, ובקניון הזה יש הרבה מקום להחליף חיתול. הנה השטיח החדש שקנינו לליה, שהיא תוכל... היא זוכלת! יו! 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 היא מושכת את... מה, משם היא הגיעה לבד? לא. מפה היא הגיעה לפה. ג'נגו, אסור לך, זה לא בשבילך. עכשיו יש לליה מקום לשחק משלה. אני בינתיים הולכת... לסדר טיפה את הבית, כי קנינו, כמו שאמרתי, כמה דברים מאיקאה בשביל לסדר פה קצת, בוא נדליק את האור, אני לא יודעת למה אני בחושך, אז אני הולכת לסדר אותם עכשיו, אני לי נרות וכל מיני שטויות לקשט עוד טיפה. האמת שאני ממש רבה. עידן, אני לא מאמינה לך, אתה רציני? אתה רציני? מה? אתה עושה רק לך טוסט ולא דאגת לי? זה שלך הטוסט. אה כן? איזה נשמה אתה. לא, זה הטוסט שלי. איזה שנו... באמת לא עשית לי טוסט? הוא בתור. אה, הוא בתור? הוא בתור לטוסטר, הטוסט שלך. אה, כן? אני לא רואה אותו בתור. הוא מספר 2 בתור. כן? איפה? תכף הוא מקבלים אותו. אה. ג'נגו, אתה... טוב, אנחנו טיפה בבית. אנחנו, זה אומר שליה ועידן ישלו שעתיים. מרים, תראו אותם. אתה עדיין עייף. וג'נגו פה איתם. אוי, זה ג'נגו. אוי, זה חמוד. מפונק. עכשיו כל המשפחה על השטיח החדש. איזה כיף. איזה כיף על השטיח החדש. אבל ג'נגו, ג'נגו אסור לו. לא, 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 פה, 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 פה. אוי, אוי. אנחנו מנסים ללמד את ג'נגו. אני נפלתי מהשטיח. קל. רגע, אני אזוז. אוי. צריך ללכת למכון. נכון, אתה באמת צריך שמן אחרי כל מה שאתה תוקע. בבלוגים רק רואים אותך אוכל. נכון, זה נכון. שמנו כאן על השולחן, ממש אוהבת איך שזה נראה. שמנו גם את זה. לקחתי את הנר. ראיתי באינסטגרם, אמרתם שיש ינקי קנדל בקניון רמת אביב, תודה, אני אחפש. ועוד מלא נרות לפה, ככה, רק בשביל קישוטים, בירוק וזה. מה זה, הבלוג? צמי, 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 צמי. מה, זה בלייב, היא מצלמת וזה עולה לסרטון. זה ישר. הנה, ככה. זה דניאל, אחיין שלי. אחיין של אשלי. דניאל כבר... די, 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 תקשיבו, לאף אחד לא אכפת באמת מהאיפור הזה. עכשיו בטח כל הבנות בתגובות, איזה חוצפן. תגבו. איזה חוצפן הוא. תגבו באינסטגרם, אוריאן דויב, שקט. אוריאן מבקש שיעקבו אחריו באינסטגרם. אוריאן דויב 98. אוריאן דויב 98. לאף אחד לא באמת אכפת מהאיפור הזה. ממה אכפת להם? מהתמונות המעממות שלך, מסקי ומאיפה? מאיטליה ומצרפת. ממש סרט. ממש כן, אשלי. הנה מי את שמים אחרי קים דויב? מי המככבת ששמים לו מכיר? לא, אני גם. אני אשלי, אני אוהבת לעשות איפור. את כולך נצנצים אבל בורות. אני אשלי ואני גרמתי לכל משפחה לאהוב איפור. אני אשלי ואני גרמתי לכל משפחה למרוח חול על הפנים. לא, לא, זה לא נכון. לא כל המשפחה. רק קים. כן, אשלי. ומיה. לא, מי הרק נצנצים? שלום, אני אוהבת מאוד איפור. יש לכם אולי השגה? בגלל שאימא שלי נתנה לי בוסת. ואחר כך הוא היה עם נצנצים, אז אהבתי נצנצים. אז שמתי על כל הפרצוף שלי וגם על הידיים שלי. אבל התקלפתי. וגם על אבא שלך היא התמלה בזה. עם הרוטב הזה.